טוב, רבותיי היקרים, אנחנו ממשיכים סיעתא דשמיא בר קמצא, חלק שני. בר קמצא אומר, ישבו כאן תלמידי חכמים ולא מיחו. למה? כי הם פחדו? כי הם מקבלים תרומות לבית כנסת? כי הם לכוללים? כי הם לישיבות? ועברו על לא תגור מפני איש? עברו על זה שמביישים אותי ואף אחד לא מוחה? סימן שהתורה פה היא... אני אראה להם מה זה. רבותיי, אותו דבר. סיפרה לי קלה אחת. יושבת בכל פעם בשבועיים, הם הולכים להורים שלה, של החתן. הם הולכים להורים של החתן, ואיך שהיא ככה באמצע ארוחה. לא שהיא באה לבד, באמצע ארוחה. האמא מגישה לבן את האוכל ואומרת לה, איך אתה רזה, איך הרזית, איך הרזית. זה אומר, איזה קלה על הפנים יש לך. במקום שתקום אחת הבנות ותגיד לה, אמא, אמא יקרה, תשמעי טוב, את מעדיבה את הקלה לידינו. את מעדיפה אותה, אף אחד לא פוצה פה ומצפצף. יכול להיות שכמו שקרה פה בסיפור, שתראו כמה נהרגו, יכול להיות שגם האישה, האמא הזאת, החמה הזאת מביאה אסון על כל הבית. כמה צריך להיזהר? כמה צריך להיזהר? אשרי אדם מפחד תמיד, לפני שאתה מוציא משהו, תיזהר. לפני שאתה אומר לאדם, קום, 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 לך, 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 תראה את התוצאות, חכה. איך אתה לעשות איתו שלום? לא. לא, אני אכפיש את השם שלך ליד כולם. מה זה, מה עשה? זה לא הוא עשה, הקדוש ברוך הוא עשה שהוא יעשה. כי אם התורה, אדם לא מקיים אותה, רק לומד, כדי לעשות כספים, קרדום לחפור בה, אז הוא פותח ישיבה כדי לאסוף כספים, או זה, זה. אז בסדר, אני אראה לך מה זה, פה תראה. סיפר לי איזה אחד שיש לו ישיבה. סיפרתי לכם? אז הוא קיבל כסף מהשוק האפור, מהכספים, עשרות מהשוק האפור. היה לו איזה בן דוד שהיה מתעסק בשוק האפור, והוא היה נותן לו כספים, הרבה כספים. והישיבה הייתה עומדת. אז יום אחד הוא סיפר לי שיש לו כסף גם מהצד הזה. אז אמרתי, אין ספק שהישיבה תיפול. מחית בו, אמרת לו שזה אסור. להרוג אנשים, בתים. מחית בו, הורג אנשים. שוק אפור זה להרוג אנשים. הישיבה נסגרה בסוף. ראש הישיבה נהפך לתלמיד. לא אגיד שם, לא כלום. שתבינו עד איפה זה מגיע. אשרי אדם מפחד תמיד, תראה את התוצאות. תסתכל מה אתה פועל למעלה. לפני שאתה עושה איזה אבון, תבדוק למעלה. רגע, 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 כולם רואים אותי. כולם שומעים אותי. קודשא בריך הוא כל הפלמליה שלו, כל עם ישראל למעלה, כל אלה שנפטרו, שומעים, רואים אותי. כל צעד וצעד. אשרי אדם מפחד תמיד. איך אמר? תותניו, יהי רצון שיהיה מורה שמיים. כן? מורה שמיים, עליכם כמורה בשר ודם. כשאדם עושה עבירה, אומר שלא יראני אף בן אדם. כשאדם יגיד שיהי רצון, שהקדוש ברוך הוא, כן, שיפחד כמו שהוא מפחד מהאדם, יגיד יהי רצון, אני מפחד לעשות כי השם רואה אותי. יהי רצון שנזכה שיהי מורה שמיים כמורה בשר ודם. אם אדם היה עומד להתחלה, היית עושה עבירה בחיים. בחיים, בחיים. אני אומר, בירך אותם, יהי רצון, שכמו שאתה מפחד מבני אדם, תפחד מהקדוש ברוך הוא. טוב, נמשיך, נמשיך. אמר בר קמצא, וישבו חכמים ולא מיחו, מכלל שנוח להם מלך, והלשין עליהם לפני המלך, בא ואמר לקיסר, ראיתין את החמור, הלך עד הקיסר, 3-4 ימים, בא ותראה כמה טרחה כדי לנקום, תראו מה זה. תראו מה זה, הקדוש ברוך הוא הפעיל אותו, נתן לו כוח. אמר לו, מרדו בך היהודים. אמר לו הקיסר, מי אמר? תן הוכחה, אתה כשלי, אנחנו לא הולכים ככה, רוצים הוכחות. אתה רוצה, תן הוכחות. אמר לו, שלח להם קורבן ותראה אם יקריבו אותו. בוא תראה אם יקריבו את היהודים. אמר לו הקיסר, אין בעיה. עכשיו ככה, תביאו לי עגל הכי טוב, עגל משולש. כן, קחו, קח. בהליכתו, הטיל בר קמצא מוב בניב שבשפתיים. ויש אומרים בדוקין שבעין. למה?
בדוקים שבריין הכוונה מתחת ל... מתחת לאפאף, הוא עשה איזו שריטה, ושאומרים כאן מתחת לפה. למה? הועיל וראו חכמים ולא מיחו בפיהם. כן? זה המחשה כותב. שיש כאלה אומרים בדוקים כראו ולא מיחו, יש כאלה אומרים בפה, כן? לרמוז שעם ישראל על זה הולך עכשיו, תראו לי מה לקרות לו. ידוע שלנו זה מום. לגויים זה לא מום. למה? אצלם זה רק חסרון איבר. חסר איבר זה מום, לא חסר איבר, שריטות זה לא מום אצל הגויים. טוב, זה הקורבן מביא את זה בר קמצא, אמר שמו, נשלחתי על ידי הקיסר, הוא רואה כבר את כל החכמים, ו... אמרו חכמים להקריבו, משום שלום מלכות, אם לא נעשה את זה, אוי אוי, מה יעשו לנו? אמר להו, אמר להם, רבי זכריה בן אבקולס, אם נתיר להקריבו, יאמרו אנשים שבעלי מומים אנחנו מקריבים. כן? כלומר, אנחנו מקריבים בעלי מומים. אף אחד לא ידע, כן? אף אחד לא ידע שאנחנו עשינו את זה בשביל שלום מלכות. ואנשים יקריבו לגבי המזבח בעלי מומים. הסכימו חכמים בדבריו. אבל סבור למקטלה, סבור חכמים להרוג את בר קמצא. דלולי זה ולימה שלא ילך ויאמר לקיסר, ויספר לו שסרבו לקבל את קורבנו. אמר להו, אמר להם רבי זכריה, אם נהרגהו, מה יאמרו? ילמדו אנשים בכך שהמטיל מום בקודשים יהרג. רבותיי, כתוצאה מכך הולך בר קמצא וסיפר לו למלך קיסר רומי, לא קיבלו את הכל. תראו מה זה, הוא מוכן. תראו עד איפה הגיע, גם אצלו, גם אצל החכמים. תראו איך הכל היה, איך אומרים, חורבש. על הפנים כל המערכת. אלה לא מיחו, זה מוכן שימותו הורים, ילדים, כולם ימותו, אז זה, אבל רק שידור, קודש הבריחו פה עשה הכל. תשמעו טוב. אמר רבי יוחנן, גמרא אומרת, ענוונותו של רבי זכריה בן אבקולס החריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו והגליתנו מארצנו. ויש כאן שאלה קשה ששואל המרשה. תחליט. אמרת מקודם, למה נחרב ירושלים? בגלל קמצא בר קמצא. עכשיו מה אתה אומר? שנחרב בן בגלל רבי זכריה בן אבקולס ש... כן? שסבא... שהוא אמר שלא צריך להרוג אותו. למה לא הרגת אותו? לפעמים צריך להיות פנאטי, לפעמים צריך להיות, לפעמים, עם חבלים שהורגים יהודים צריכים לקחת אותם למיטה, להרוג אותם, כן, לתלות אותם בכיכר. למה אתה ריחמת עליו? תראה מה עכשיו יהיה. אז תחליט, האם בגלל הגמרא סותרת את עצמה? אתה אמרת קמצא בר קמצא. עכשיו אתה אומר, כן? בגלל רבי זכריה בן אבקולס. פותרים את זה, שהוא היה אחד מאלה שישבו בסעודה, ולא מיחו. צד אחד לא מחית, עשית טעות. הטעות השנייה, כן, שגם לא, כן, שסברת ש, שצריך להשאיר אותו. טוב, אנחנו נמשיך. לא נגמר הסיפור, סיפור רק מחמיר. אנחנו נעצר פה, נמשיך.